פה? רחל, שנייה. בואי נחשוב על זה עוד פעם, זה ממש לא נראה לי חוקי. ויקי, את לא משתפנת לי עכשיו, נכון? זאת הזדמנות של פעם בחיים, ואת יודעת את זה. טוב, כאילו, איך זה בדיוק אמור לעבוד? אין לי מושג. פשוט נעשה מה שטדי עשה, נעמוד עם המטה מול השלט, ו... נקווה שמשהו יקרה. את זה, כן? כן, נו, יאללה, תעשי את זה. שאבא יבוא כבר הביתה. אוקיי. די. מה, ויקי, את לא רואה את זה? די, נו, מה, רחלי, את עובדת עליי? לא, נו, אני רואה שישה מספרים! שישה מספרים זוהרים, ויקי! תרשמי. מה, את צוחקת עליי? 6, 31, 14, 10, 27 ו-8. רשמת? כן, כן, אני שולחת לך. אוקיי, מה עושים עכשיו? לא יודעת. נקנה כרטיס הגרלה. ומה עם המטה? אנחנו לא צריכות אותו יותר. נראה לי אפשר להחזיר אותו. לא, לא, עדיף שיהיה בידיים שלנו. ומה עם האנשים שפגשנו בחורשה, יחפשו אותנו שוב? בדיוק בגלל זה עדיף שהוא יהיה אצלנו. אנחנו נשמור עליו, הוא ישמור עלינו. זה מה שאיתן רצה, ויקי. אני חייבת לדעת מה איתו. טוב, את יודעת מה? אולי תלכי למוסד. תבררי מה קורה. זה גם טוב שהם יראו אותך, ככה הם לא יחשדו. אחרי הגרלה, תגידי לוורשבסקי שמצאנו את המטה. מה תעשי איתו בינתיים? אני אעשה לו טיול בשכונה. אני אהיה זהירה, אוקיי? אל תדאגי כל כך הרבה. יאללה, ויקי. Yeah.